הנה הגור. לוקחים אותנו לנוואר, לאילה כבר קצת חם, ואז הורידה כבר את המעיל. לוי עדיין עם הכובע שלו. יש לנו כבר נהגת במשפחה. היחידה שאין לה רישיון, נוהגת בטוסים. אילה מובילה בשיירת סוסים במעלה ההר. רישיון כבר קיבלה. מקווה שלא ניפול. יש כאן משטח של שלג, של קרח, ואנשים מתגלשים פה על מגלשות. אוקיי, אנחנו בהרי הימלאיה הגבוהים ברוטנג פאס. אתם יכולים לראות, יש לנו כאן הרים מאוד גבוהים עם המון שלג מצד שני. זה כבר בעצם, למעשה מה שאנחנו רואים בעצם כבר הרים של טיבט, זה אזור שנקרא מחוז להול וספיטי, כל הדבר הזה. ואם מסתכלים טוב, רבות, אפשר לראות שכמעט ואין שם צמחייה בעצם, זה נורא יבש, ולא בגלל הגובה, פשוט כי זה מה שנקרא בצל הגשם. זה פסגות, איפה יש עוד יש עננים, יש עוד קצת שלג וזה, אבל... אבל חוץ מזה, אין כמעט צמחייה. אתם כמובן, אני רואה צילום של נופים. יש לנו המון המון... אל תצלם נגד השמש. כן, זה די נגד השמש, לא? השמש מאחורי. אבא, השמש שמה, הצד. טוב. יש לו יופי של זום. המון המון... עובר בשילי. נראה לי די חדש, כשהייתי כאן פעם שעברה, קו השלג היה הרבה יותר גבוה, האמת שגם ראו פחות. אני רואה שכבר התחיל לרדת שלג של... בוא נלך לראות מה זה מטרת שלו. שלג חדש, וכנראה שכבר מתחיל להתקרב.